היי, מה קורה יוטיוב? היום אנחנו נלמד על צעצועים. למה יש צעצועים? קודם כל, אתם לא צריכים להאמין על כל צעצוע שאתם רואים וזה אמיתי. לא, זה לא אמיתי. אוקיי? בואו נראה לכם 3 צעצועים. דבר ראשון, זה הצעצוע הראשון שלנו, קוראים לו ג'בלו. אולי ראו 3 פרקים שלי. שזה שאפשר לעשות איתו פעלולים וכל זה. אוקיי? סבבה. עכשיו נעבור לחלק שני של צעצוע ראשוני. הצעצוע השני זה הקפיץ הזה של ספיידרמן. אם אתם מכירים וכל זה, אז זה משהו מיוחד. הוא יכול לקפוץ בשיא הטילים. עם החלק השני שלו, כדי להקפיץ. עושים כזה ככה. ואז יורים אותו. וואלה, רוצים לראות איך יצא? נעשה את זה עוד פעם. אגב, אפשר להקפיץ בלי זה. אז זה הכל. הנה, עכשיו בוא נראה. אתם צריכים לקצ'קץ' אותו קצת. עושים ככה. ווואלה, פגע. אם אתם רואים את הגלשן הזה, זה שלי. הצעצוע האחרון והחביב, ספיידרמן הדביק. הנה הוא, ככה הוא נראה. עכשיו מגיע לכם לראות, עכשיו מגיע עוד 2 צעצועים שהם אותו דבר, ולראות אותם. אבל חלק מהם, אסור לי להשתמש בהם. עכשיו בואו נראה איך הספיידרמן הדביק יהיה. טוב, עכשיו אנחנו נעשה איך נראה ספיידרמן דביק. הכי טוב זה איפה שמקום שיש עץ. למה? כי אז הוא יורד כזה פים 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 ככה וזה מגניב. אוקיי? מתחילים. רק אתה צריך לזרוק. וואלה. טוב. אוקיי. הצעצוע האחרון זה רובים. אני מצטער מאוד, אבל אסור לי להביא את הרובים לכאן. למה? כי הם מסוכנים. אז אל תשחקו בהם בעיניים. למה? כי אתה יכול לקרוא לך משהו, יכול להיות לך עין מזכוכית וכל זה. טוב, אז ביי.